מתי הייתה הפעם האחרונה שפגשתם פרויקט שלא הגיע לבועז לדיון חריגות ואפילו עמד בזמנים? אופיר גלזר, מנהל פיתוח צילום אווירי, הולך להפתיע אותנו עם סיפור הצלחה שכזה. דמיינו שאתם בדיון קיק-אוף פרויקט. אתם יודעים מהן הגדרות המערכת שיש לפתח? לרשותכם התקציב, הידע, המעבדות. בצוות המהנדסים הטובים ביותר. לרשותכם שנתיים להספקת דגם עובד ראשון. מכאן הכל כבר פשוט, לא? עכשיו בואו איתי לקיק-אוף אחר. אתם צופים בשידור וידאו חי בהגדרה של פרויקט חדש. הפרויקט הוא רובוט שישתתף בתחרות רובוטים בינלאומית. בשונה מהקיק-אוף שאתם מכירים, כאן אין הגדרות מערכת. בשביל פרופורציה, הרובוט שאתם צריכים לבנות הוא בערך בגודל של מכונת כביסה ממוצעת, והמגרש שעליו הוא ישחק זה הפרקט של היכל מנור המבטחים של מכבי תל אביב. כמו שאמרתי, כאן אין הגדרות למערכת. מה שיש זו אנימציה יפה, שמראה לכם בערך איך יראה המגרש, איך צוברים נקודות, מה מותר לרובוט שתבנו לעשות, בערך זהו. אבל מי שיבנה את הרובוט הוא תלמידים, בכיתה י' י' ב', לא מהנדסי אלביט. וגם אין להם ממש מפעל או סדנה או מעבדה, בקושי כיתה עם כמה כלים. וגם אין להם ממש תקציב, בערך המקבילה אצלנו באלופ לתכן ראשוני של כרטיס אלקטרוני. מה יש להם? יש להם דדליין. ועוד איזה דדליין? מרגע זה, תוך 6 שבועות, הרובוט שהם יבנו צריך להיות עובד ומוכן לתחרות וסגור באריזה וחתום עם חתימה על פלומבה. ואתם יודעים מה? זה עובד. יותר מ-3,000 קבוצות בשנה האחרונה הצליחו להגיע מהאנימציה הזאת שראינו לרובוט שמתפקד בתחרות ולפעמים גם מנצח. איך הם עושים את זה? מהו הסוד? והאם יש לנו כתעשייה, כצוותי פרויקטים בהנדסה, מה ללמוד מהתהליך הזה? ב4 השנים האחרונות, במקביל לתפקיד שלי כמנהל פיתוח בהנדסה, אני מתנדב מטעם אלביט כמנטור בקבוצות רובוטיקה של תלמידי תיכון מחולון, שמשתתפים בתחרויות הרובוטיקה של ארגון פירסט. התלמידים לומדים הרבה מהעבודה לצד מנטורים מהתעשייה. העבודה שלי עם הקבוצות הביאה אותי למסקנה שגם לנו כתעשייה יש מה ללמוד מהתהליך שעוברים הצעירים, והייתי רוצה להתמקד בהתקות הקרובות ב4 שיעורים חשובים במיוחד. האתגר שמוצע בפני הקבוצות האלה משתנה כל שנה. פעם אחת הרובוט צריך לערום ארגזים, פעם לחצות מכשולים, והשנה למשל לראות כדורים לתוך מטרה בצורת תנור, להעמיס גלגלי שיניים על פלטפורמה במרכז המגרש ובסוף גם לטפס עליה. באופן טבעי התלמידים מתבגרים ומתחלפים בצעירים מדי שנה. מה שלא משתנה הוא שהאתגר תמיד מאוד מאוד גדול. אני יכול לספר לכם שבכל פעם שישבתי עם קבוצות במהלך השידור החי של האתגר, בתום השידור הסתררה דממה מוחלטת לכמה שניות. אלם. שלאחר מכן הפרה לסערה גדולה של דעות וחוות דעת על האתגר, שהפכו מהר מאוד לחדוות יצירה. התלמידים מסתכלים על חברים הבוגרים מהשנה שעברה, ועל קבוצות אחרות מהארץ ומהעולם, ורואים שלמרות גודל האתגר, איכשהו הקבוצות תמיד מצליחות לעמוד בו. וזה גורם מההצלחה הראשון שגם אנחנו בתעשייה מכירים, הצבת אתגר גדול שאפשר לעמוד בו. האמונה של התלמיד או של הצוות ביכולת שלהם להצליח, הופך את גודל האתגר מגורם מאיים לגורם מדרבן. כך גם אצלנו, כמעט כל רעיון הנדסי שמישהו מאיתנו כאן הצליח לחלום עליו, צוות הנדסי כאן הצליח לממש. ממערכת שמפילה טילים במעופם,
דרך מערכת שמצלמת מהחלל, או לספק תוך שנה 1,000 כוונות הייטקיות לטנק. יש עוד הרבה דוגמאות. ראינו שבשונה מהקיק-אוף שאתם מכירים, האתגר שמוצע בפני הקבוצות איננו מוגדר כל כך. אם כך, מה תורם להצלחה באותו אתגר גדול? דבר ראשון, המועדים מוגדרים באופן אבסולוטי וברורים לכולם. מועד ההתחלה ברור וידוע. שידור בלייב של האתגר בתאריך שידוע חצי שנה מראש. גם מועד הסיום קשיח וברור לכולם. יום ואפילו שעה שבה חייבים להפסיק לעבוד על הרובוטים ולסגור אותם עד לתחרות. דרך אגב, כיוון שרוב התחרות בארצות הברית, שעת הסגירה של הקבוצות בארץ היא 7 בבוקר, ורובן באמת עובדות עד השעה הזאת. הקבוצות חוגגות ממש את העמידה באבן הדרך במסיבת אריזת הרובוט. גם אצלנו באלביט יצא לי לעבוד לא פעם על פרויקט עם דדליין מסירה ללקוח למשל, שככל שהיה יותר ברור וקשיח, ייעל את גיוס ההנהלה והרתמות הצוותים לטובת עמידה במשימה. אילוצי הזמן מעבירים את הצוותים, נותנים לצוותים לעבוד במתח עבודה חיובי. אבל מתח עבודה חיובי על איזה משימה? מסגרת הזמן מחייבת את קבוצות הרובוטיקה לאפיון מהיר של יעדים מוגדרים היטב. מרמת ניתוח המשחק והחוקים, למשל שהרובוט צריך בעדיפות ראשונה לטפס על החבל תוך 15 שניות, ועד רמת הרכיב, מנגנון הטיפוס יכלול מערכת גלילה במומנט כזה וכזה ובמהירות כזאת. ברגע שיודעים להגדיר יעדים מוגדרים היטב ברמת הרכיב, קל לחלק את הקבוצה לצוותים עם מטרות ממוקדות. כמו למשל צוות האיסוף שצריך לתכנן מנגנון לאיסוף גלגלי השיניים ולשים אותם במקום באופן מהיר. צוות מנגנון הטיפוס שאחראי על כך שהרובוט יעלה על החבל באופן מהיר כשצריך. צוות מנגנון קליעת הכדורים שצריך לתכנן מנגנון לקליעה מדויקת והדירה של הכדורים למטרה. וצוות אלקטרוניקת מערכת שצריך לתפעל באופן אלקטרוני את כל המערכות האלה ומערכות נוספות. וכך אנחנו רואים שהגדרת יעדים ברורה מובילה לעבודת צוות יעילה. לכל צוות ברור מה נדרש ממנו ולמתי התוצר הזה נדרש. יתרה מזאת, כל צוות גם יודע שהצוות הבא בתור ממתין למנגנון שלו או לעדכון התוכנה שלו כדי לעמוד בזמן התחרות. אני חושב, לפחות לפי השנים שלי כמהנדס, שגם בתעשייה צוותים הנדסים עובדים באופן ברור וממוקד יותר, כשברור לכל צוות מה נדרש ממנו ולמתי. אבל לא רק היעדים הברורים תורמים לאותה עבודת צוות יעילה. חברי קבוצת הרובוטיקה הם לא רק תלמידים שלומדים באותו בית ספר ועוסקים באותו פרויקט מדעי. הם תמיד גם חברים ואחים לקבוצה. ואנחנו המנטורים רוצים ללמד אותם את הערך שבערך האחווה. אתה יותר מחויב לחבר. המחויבות הזאת היא מה שגורמת לתלמידי התיכון האלה לתקן גם ב-10 בלילה את הבאג בתוכנה, כשלמחרת, דרך אגב, יש להם מבחן, כי הם יודעים שלמחרת גם צוות הנהיגה למשל צריך לעבוד על הרובוט והם מחויבים זה לזה. אתה גם יותר סומך על החבר. 4 מתוך 34 תלמידי הקבוצה הזאת הם צוות הנהיגה שאחראי לנהוג את הרובוט בתחרות. ושאר ה-30 שהשקיעו הרבה מאוד שעות מהחיים שלהם בבניית הרובוט, סומכים עליהם שהם יעשו הכל כדי לנהוג באופן המיטבי ברובוט בזמן התחרות. באופן דומה, סומך צוות על הנהיגה, על הצוות הטכני שיתחזק את הרובוט בין מקצה למקצה, קצת כמו הצוותים של פורמולה 1. האמון הזה ניתן בלב שלם, לטוב ולרע. ביחד חוגגים אחרי ניצחונות, ולפעמים גם ביחד בוכים אחרי הפסדים. חברי קבוצת הרובוטיקה עובדים יחד לאורך כל השנה. ובסופו של דבר לאורך כמה שנים.
הם חווים חוויות צי ביחד של תחרויות בארץ ובחול. בקבוצות הטובות יודעים ליצור מנופי גיבוש נוספים, כמו למשל ארוחות משותפות, בילויים חברתיים כקבוצה, ולהתנדב ביחד למען הקהילה. האחווה הזאת היא מה שגורמת להם לעבוד בלילה האחרון עד 7 בבוקר, ועוד לסיים את העבודה בחיבוקים. יש אחווה גם כאן, ובמקומות שהיא נמצאת, גם הפרויקטים מצליחים יותר. וגם אצלנו, הצוותים הטובים יותר מצליחים ליצור מנופי גיבוש נוספים. כמו בכל מערכת יחסים, צריך לעבוד עליה גם במקום העבודה. אבל יצא לי לעבוד בצוותים שבהם הייתה תחושה של אחים לנשק, שהפכה גם קונפליקטים לגורם מגבש, ומשברים לרגעים של גדולה. העבודה שלי עם קבוצות הרובוטיקה נותנת לי את האפשרות לראות את הפרויקט שלי ואת הצוות שלי מפרספקטיבה נוספת, ולמצוא שקיבלנו ערכים מוספים באותם מקומות שבהם יישמנו במתכוון או אפילו במקרה את העקרונות שעוזרים לקבוצה של תיכוניסטים לבנות רובוט בשישה שבועות. תודה רבה על ההקשבה. אופיר, תודה רבה. בהחלט מעורר השראה. נראה שהילדים הצעירים האלה יכולים ללמד אותנו לא מעט.